את מראה לנו איך לעשות היום חלה? רגע, לא, אני צריכה לספר. רגע, נמיד. יס. אוקיי, אז בואו נדבר על המצרכים. אנחנו נשים קצת קמח. כמה כוסות שמים? שלוש. שלוש כוסות. כן, אנחנו בעד הקמח הזול. אז צריך לסנן אותו, כי לפעמים יש פה כל מיני אבנים. נו מה, את עדיין זה? מרפא את הקמח? כמה זמן זה לוקח? מאוד מלכלך. ביצים, רק חופש. מה זה? מלח. מלח, שמים מלח. למה עוברות? הימלאיה. סוכר הקוקוס. אוקיי. רגע, מה אנחנו עושים? חלה? כן. טוב. מיסטר רביט. מה זה? או, מה זה? מי גבינה. מי גבינה? אז אני חושבת שלא צריך כוס שלמה של מים. בדרך כלל אנחנו עושים עם כוס. שמרים! נכון, אנחנו עושים שמרים. קצת נפצה. ככה זה אמור לראות. יאללה, מקום חמים. אתה רוצה שאני אקום ככה, אתה מכיר אותי? נו, אל תצלם אותי מלחמת. טוב. וואו, איזה יופי. כן. אולנדה. לזכור שהשמרים יהיו בתוקף. לחבר. ממש יפה. יפה יפה. חלת הדרקון.
את הדרקון שלי. Slap like. טעים.